היי חברים, מה קורה? זה אני פעול פוחים בבין לפרק חדש ומיוחד של פורטנייט באטל רויאל. היום נביא לכם את האתגר הרק שוטגן. אני יכול להשתמש רק בשוטגנים באתגר הזה. אני לא יכול להרוג בן אדם אחר עם נשק אחר, אולי פיקקס, אבל זה לא באמת חשוב. ממש מקווה שתהנו מהסרטון. ברגע אתם רואים אותי במשחק הכי טוב שלי, אבל זה לא ניצחון. משהו אומר שאני לא רוצה להראות את המשחק המלא, אני רק רוצה להראות את ההריגות שלי, ותראו איזה משחק מטורף היה לי. משחק הבא, לעומת זאת, כן יהיה ניצחון. אני כבר אומר לכם את זה, כי זה איך שאני אומר לעלות אתגרים. אני אומר להראות את המשחק הכי טוב שלי באתגר, ואת הניצחון עצמו שאני עובר את האתגר. זה היה האתגר השני הכי מבוקש בערוץ. הראשון זה הסולו סקוואדס, שזה ניצחתי פעמיים את האמת, אבל עם 5 קילים ו-6 קילים, משהו אומר שאני לא כל כך רוצה להראות את זה, כי זה לא הכי מעניין. אני אגיד לכם את האמת, אני אחסוך לכם את זה, אבל אני כן ניצחתי את זה. תכתבו לי בתגובות איזה עוד אתגרים אתם רוצים לראות ממני, כי אני ממש נהניתי לעשות את האתגר הזה לפחות. תכתבו לי מה אתם רוצים לראות בערוץ. וגם עשיתי את האתגר הזה בלייב, לא את המשחק הזה ספציפית, אבל ניסיתי לעשות את האתגר הזה בלייב, היה ממש כיף, אז תבואו ללייבים הבאים. ובקיצור, ממש מקווה שתהנו מהסרטון. עוד פעם אני אומר, זה המשחק שיצא לי בין הכי טובים באתגר הזה, אולי הכי טוב, באמת אתם תראו פה פלייס מדהימים, אז אני אשאיר אתכם לראות כאילו מה קרה. כמובן שלא ניצחתי אותו, כי עוד פעם האתגרים אני רוצה לראות ניצחונות, כי זה כל הקטע של האתגר, לנצח את האתגר. אז אני קצת אסביר לכם על מה שעשיתי פה. הוא, כמו שאתם רואים, יש לי פאמפ ירוק, שזה בין הנשקים הכי טובים במשחק, וטקטיקל ירוק, וכמו שאתם רואים, יש מישהו שעושה לי קלין. האיש השלישי שעושה לי קלין, סליחה, השני, כן? וכל מה שיש באתגר הזה זה רק לבנות. כמו שאתם רואים, כל פעם שאני רואה מישהו, אני ישר בונה. ובלי לבנות אי אפשר בעצם להרוג אנשים, כי לכם יש פאמפ, לא יש AR, ואם אתם רוצים לעשות לו פוש, אז אתם חייבים לבנות, כי הוא יכול לרסס אתכם בקלות, ואין לכם מה לעשות בנוגע לזה. אז יהיה קאטים מהירים בין הריגות, ואחר כך נתחיל את המשחק העיקרי. מי שרוצה לדלג זה כבר ב-2 דקות ו-56 שניות, אם למישהו לא אכפת מהמשחק הזה. כמו שרואים, כבר 8 הריגות. אני פשוט ממשיך ללכת ולעשות פוש לאנשים, כי זה באמת אחד המשחקים הטובים שלי. בין הכי טובים שיצאו לי בכלל בחיים. אני הורג אנשים פשוט כל כך בקלות. כמו שאתם רואים, אני רואה פה אנשים, אני ישר בונה מדרגות, כמו שאמרתי. הפאמפ כל כך חזק, אני עושה מה ככה עם הפאמפ וישר מחליף הטקטיקל, כי לפאמפ לוקח הרבה זמן להטעין את עצמו. היה פה מישהו קרוב? שימו לב, הוריד לי כמעט את כל החיים. הדשוט אחד והוא מת, אני ישר בונה, עוד אנשים אמורים לבוא אליי, הייתי בטופ 3. אם אתם לא אוהבים את השיטה הזאת שאני מעריך חצאי משחק, אז תגידו לי, אני אשנה את זה. לא, פשוט נראה לי יותר מעניין לראות אותי מנצח. הרגתי את הבחור הזה, ישר בניתי, כי אני יודע שהאחר עומד לבוא. הוא עושה לי פוש מאחורה, ישר בניתי, הוריד לי את כל המגן. קפצתי אליו. הוא הרג אותי, איזה באסה. אבל בואו נתחיל במשחק העיקרי, מקווה שתהנו. כמו שאתם רואים, אני ירדתי בגריסלי גרוב, כבר יש לי פאמפ שוטגן, כבר טקטיקל ירוק, כבר בוגי בום, אחלה התחלה. הפאמפ שוטגן ממש חזק באתגר הזה. כמו שאומרים, ישר ראיתי מישהו ואני ישר בונה, לא הייתי מחומם באותו הרגע, כי תראו איך אני בונה לאט, לא יודע מה לעשות בכלל. אבל הוא הוריד אותי לכלום חיים, שימו לב, 4 HP. ובסוף הצלחתי להרוג אותו. כמובן שישר לקחתי את המדקיט, אני לא יכול לקחת את הסקר, שזה די מבאס. יש הרבה נשקים שלא יכולתי לקחת באתגר הזה, כמו בולט לג'נדרי. ועוד מישהו עשה לי ראש, פגעתי בו פעם אחת הדשוט, מכה הבאה זה כבר קיל. עשיתי מדקיט ועשיתי לוט לבחורים האלה. כמו שאומרים, לא עליהם כל כך משהו, אבל כן היה פה סקאר, שזה די מבאס, כי ממש רציתי לקחת את זה, אבל אני ממש לא יכול. כמו שאומרים, אני אצא פה עוד סקאר. זה אחד הדברים המבאסים באתגר הזה, שאני לא יכול לקחת נשקים שאני אוהב. אז רצתי לכיוון הזון, שימו לב שהוא ממש מאחוריי, והגעתי די ברגע האחרון. ועוד פעם הזון לא היה עליי, שזה היה מבאס. עוד פעם הייתי צריך לרוץ, עוד פעם הייתי צריך לדאוג לגבי הזון. פשוט לא עלה לי רגע מנוחה, אפשר לומר. פה שמעתי אנשים יורים מכיוון סאוף איסט, אז במקום ללכת ישר לזון, רציתי ממש להרוג אותם, כי שתי הריגות... הבויסקריקס האלה הם הסמל של הערוץ, אפשר לומר. אז כמו שאתם רואים, ראיתי מישהו בבסיס פה עם סנייפר מכוון עליי, ואני רציתי לעשות לו פוש, ממש רציתי להרוג אותו, אז איך אני אגרום לו להפסיק לכוון עליי? אני אגרום לו לראות עם הבולט שלו כנראה, לגרום לו לבזבז את היריעה, לגרום לו להטעין, ואז אני יכול לעשות לו פוש. עשיתי פשוט שהוא יירה עליי, בדרך כלשהי. אבל הוא לא ירה. עד שפה הוא ירה וזה הזמן המושלם בשביל לעשות פוש, להרוג אותו ולגמור את הסיפור. הוא החליף ל-AR והתחיל לרסס. אני ישר בניתי אליו והוא פגע בי פעם אחת אבל לא כזה נורא. בניתי מדרגות שהבנייה באתגר הזה היא הדבר הכי חשוב, הכי חשוב. עוד מישהו בא מאחורה, החלטתי להרוג אותו גם על הדרך. ישר בניתי כי ראיתי את הבחור האחר. הבחור האחר, שימו לב איזה בנייה, חסימה וביי ביי.
בום, איזה יופי. במובן שהיה לו בולט שאני לא יכול לקחת, עוד סקר שאני לא יכול לקחת, אבל הבחור האחר היה פאמפ ירוק, שזה ממש ממש לא פאמפ ירוק, כמו שראיתם הפאמפ עושה וואן שוט בטווח קרוב, מטורף, ממש, אחד הנשקים הכי טובים באתגר הזה, מן הסתם. המשכתי לכיוון הזון, שימו לב שהזון נסגר על פייטל פילדס, ורציתי להיכנס לתוך היער כי להיות יותר סניקי ולקבל קרבות יותר בטווח קרוב. שמעתי מישהו מימיני, שימו לב, הוא פגע לי פעם אחת, ואני הרגתי אותו עם שתי יריות, שתי פגיעות בראש. הזון היה ממש מאחוריי, אבל היה לי שילד אחד ספר, ועוד מיני שילד של הבחור היה, אז במקום לשלוט את השילד, רציתי את המיניס שלו, קודם להעלות את זה ל-50, ורק אז למלות את השילד המלא, הגדול אפשר לקרוא לזה, וזה בדיוק מה שעשיתי, אבל הזון היה ממש קרוב, רציתי אולי לצמד לפינה, אולי לא לקבל דמג', אבל לצערי, זה לא קרה, הוא היה ממש צמוד אליי, אבל לא עליי. והזון הבא סוף סוף היה די קרוב אליי, עליי אפשר לומר עכשיו, אז עליתי לבית הגדול ורציתי להקיף שם בייס, לראות מה קורה, אולי לעשות פוש לאנשים, אולי לא. יש לי פוזיציה ממש טובה, אז למה להרוס אותה, אתם מבינים? ופה בנייה ממש מוזרה בבית, כי אני צריך לעשות חומה אחת והכל נשמח על החומה הזאת, אם היא נופלת אז כל הבסיס נופל, אבל לא היה לי ברירה כמו שאתם רואים, ולא רציתי להתחבא בתוך בית, כי אז לא רואים אנשים. וראיתי מישהו מכיוון 15, כמו שרואים בסיס נהרס, אנשים נלחמים שם, ופשוט הזכרו את הכיוון הזה של האנשים, כי זה ישמש אותי אחר כך. אחר כך הלכתי מהבסיס, כי הזון לא היה עליי. הוא היה לחווה הגדולה הזאת שפה, אסם, סליחה, האסם הגדול הזה שפה, והחלטתי לשנות פוזיציה די מהר, כדי שיהיה לי פוזיציה טובה לאנשים שבאים מחוץ לזון, כמו תמיד. מניתי מדרגות, ופה נכשלתי בגדול. שימו למה קורה שאני נלחץ. לא יודע אם אתם רואים את זה הרבה בערוץ, אבל זה מה שקורה, פשוט בונה בכל מקום. עד שבסוף הצלחתי לעלות ולבנות את המדרגה הזאת שלא הצלחתי מקודם. ופה כמובן שיש בעיות עם הבתים, אי אפשר לבנות, צריך לעשות דברים מוזרים כאלה, אבל בסוף הצלחתי לעשות בייס של שתי קומות והייתי בתוך הזון. שימו לב, יש אחד, כמו שרואים ב-60, הולך לו כזה בכיף, בקראוץ, בורח כנראה לתוך הזון, ויש עוד אחד פה על המדרגות בנורף, יורה על הבחור האחר, או מכוון עליו לפחות, אבל שימו לב שאם היה לי AR הייתי יורה עליו בקלות, על המדרגה שהוא עומד עליה, הוא היה פשוט מת. ועוד מישהו בנורת איסט, כמו שאתם רואים ליד הבסיס, אנחנו נהיים איפה שלושה אנשים, וזה כל האנשים, זה כל האנשים שאנחנו צריכים בעצם, כי זה אני ועוד שלושה. אז אני יודע איפה כולם נמצאים באותו הרגע. המשכתי כיוון הזון שעוד פעם לא היה עליי, חיפשתי דרך נוחה יותר לרדת, ומצאתי אותה. לא קיבלתי שום דמג' מהנפילה וחדתי ישר לרוץ. שימו לב שמישהו ירה עם מישהו עם הסנייפר, וראיתי שזה האיש שהיה במדרגות, כי הייתה המכונה הזאת שאוספת את הגופות, אז הייתי די בטוח שזה הוא שמת. עוד שני אנשים. פתאום, התחילו לראות עליי. אני ישר בניתי, זה אינסטינקט פשוט שפיתחתי, ובניתי בסיס, להיות מוכן אליו. אם הוא בא, אני יכול להרוג אותו די בקלות, אבל הייתה המדרגות האלה שהלחיצו אותי, שאפשר לבנות אליי דרכם. לא הבנתי איפה הוא. כמו שאתם רואים, הוא בונה אליי לקראתי. לא פגעתי בו בכלל, השוטגן אין לו רייג' גבוה, שזה החיסרון היחיד באתגר הזה. ראיתי עוד מישהו באיסט, פגעתי בו בהדשוט יפה, והוא החליט לנצל את המדרגות האלה שבנו פה. אני החלטתי לבנות עוד קומה ולחסום ברגע האחרון. אחר כך בניתי בו עוד פלטפורמה, איזה 3x3 כזה, שיהיה יותר נוח, ובניתי מיני בייס למעלה. אחרי קצת זמן ירדתי לראות שהוא לא פה, כמו שאתם רואים אני כבר על הפלטפורמות, אפשר להפיל אותי די בקלות. ואני יודע שיש מישהו באיסט, ואחד מתחתיי איפשהו, יכול להיות שהוא זז לכיוון אחר, אבל אני די בטוח שהוא שם. באיזשהו שלב, יש עוד 8 שניות לסגירת הזון, ואני לא בתוך הזון. גם לא רוצה לבנות בייס על הפלטפורמה שאפשר להפיל אותי בקלות, דרכה. מצאתי דרך ממש נוכל לרדת, פשוט בונים מדרגות לפה וקופצים על הבייס, לא על הבייס, על הבית הזה שפה. הגעתי לאמצע הזון, ישר בניתי. ממטל, ואני לא יודע איפה הבחור האחר. זה עדיין מפחיד אותי מאוד. ראיתי את הבחור הזה ואני לא יכול לראות עליו עוד פעם כי אין לי נשק לטווח רחוק. אז יש אחד, איפה השני? בדיוק פה. הוא בנה אליי, פגיעה אחת בראש, והוא מת לגמרי 216 חיים, בגלל זה הפאמפ כל כך מטורף, בטווח קרוב. הבחור האחר הלך מאחורי המדרגות בסאוף איסט, זה המקום היחיד שהוא יכול להתחבא בו. ולא היה לי כל כך מה לעשות כי עוד פעם אני לא יכול לרסס לו את הקיר הזה שמאחוריו, יש לי רק שוטגן. אבל רציתי לוודא שהוא יודע שאני יודע איפה הוא. אולי עשה לי פוש, אם הוא עשה לי פוש זה יהיה מעולה, כי אז אני יכול להרוג אותו די בקלות. יריתי פעם אחת כדי שידע שאני יודע איפה הוא, והוא התחיל לזרוק גרנדס. לי את הבוגי הזה שלקחנו מההתחלה, ושימו לב איזה זריקה מדויקת, הופ! הוא עכשיו רוקד וזה הזמן שלי ללכת אליו. בניתי קצת מדרגות, לא יודע למה, הוא בכלל לא יכול לראות עליי.
שימו לב. ג'י ג'י חברים, תודה רבה שתפיתם, אני טיפאולוף, נראה אתכם בפרק הבא. תכתבו לי עוד אתגרים בתגובות, נתראה בפרק הבא. תעשו סאבים, עדיין לא עשיתם. יאללה ביי.